אז מה קורה חברים, וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום בסרטון אני ונועם נעשה משחק בעדכון החדש. ויאללה, בואו נתחיל. זה לא טוב. נברח. יש, הוא נוק. תחזיר, לא, הוא לא לקח את האיירון מן. איזה מפגר אני, אז איפה האיירון מן? גהון. לא נחתתי על האיירון מן. טוב, יש לי שוקבים ואני אלך לשם. גאון אתה. אני עם הבוט שלי. לא, פתחו אותה, איזה באסה. אז תברח. אוקיי, מי שפתח אותה לידי, אוי ואבוי. איפה הוא? הוא בורח לי. אני באה. אוקיי, לא, יש... מת, יש לי את התעופה. רגע, ומה עם החבר שלו? חכה רגע, אני רוצה שנייה. אין לי מושג. לא נראה לי יש לו, אתה רוצה את זה? מה, את הרגליים? אתה רוצה אותם? כן. וואי, אחי. כן. מת. איפה עוד בן אדם? איפה חבר שלי? פנש טוב. פונש. יש לי 9 יריות ליד. יש לך פנים של איירון מנועם. תביא לי יריות ליד. רגע. הופה. תביא. כך. יואו, אחי. זמן על המרגרייבלס. אחי, גם עוד מעט תהיה אחרי עונות ה-OG שתהיה, גם יהיה, נו. רק לא צ'פטר נדיש. 6. עכשיו אנחנו פה, וואי, איזה התרגשות. עכשיו אנחנו פה, השגנו את הידיים, בואו נראה מה הם עושות, בכלל לא ניסיתי אותם פעם. טוב, אני מתנצל, כן ניסיתי. אבל יאללה, בשביל התוכן, תראו, הם יכולות לראות ככה כשהם אימבוט. תעלית על איירון מן! בוף, ככה מהחזה. אתה עלית על איירון מן, אתה מודע לזה, כן? לא, טוני זל. וואו, הוריד לי מלא. מה אכפת לי שאתה מנצח אותו? חבל על טוני. בוא מתקשה נגד... זה לא טוב. כמה זה מוריד כל ידיעה? הוא 53! כן, מה יש לך? זה אחד המטורפים. בוא נספלשים. טוב, חבר'ה. טוב, אתה יודע, אני רק רוצה להתנסות בזה. כי זה במילא לא סרטון עכשיו. לא, אני מת, איתמר, בוא, הוא הרג אותי ווייט. לא. אחי, זה בן אדם מסריח עם שוטגן. טוב, לפחות עכשיו גולים אותי בסרטון. מה? אני לא יודעת ששחקים משם. טוב, לא משנה. נחזור לסרטון. יאללה, תהרוג אותו, די, הוא בן אדם מעצבן. רגע, נכון. בן 1000. תהרוג אותו, הוא פה. בבוקס. ג'יזוס. לא, מה? הוא לא לקח את האיירון מן. אתה חייב לקחת את זה לשמור. אחי, זה בוט. אתה מתת לבוט? לא, הבדתי למישהו אחר. נועם. מה ישראל אדוני? בבקשה. אני רוצה את הלוט שלי בחזרה. אחי, הוא ממש פה לידך. יש, נועם, אתה חזרת. תתלהם טיפה בשביל הסרטון. יש, חזרתי. זהו, מספיק טוב. נגמרו 2 דקות תהילה שלי, נגמרו. למה אמרתי נגמרו? תברח, הם פריירדים. ביי, אחי. לא, what the fuck. אני מחפה עליך. אני בורח. אתה ברחת? כן. אני יכול פשוט לעשות גם איזה דודג'ים. משומרים. כן, אחי, אל תפרוץ, חכה, בוא אליי, אני אתן לך מיניס. נרגע טיפה. אנחנו פה ממשיכים, מתקדמים אל הלא נודע.
עדיין הרגו את מיסטריו. אני שכחתי שזה לא התעופה. אני כזה דביל לפעמים. פגוש 45 וואי. אני בא אליך. הנה הוא, זה מי שהרג אותי. נקמה! ברגע הכי מותח. לא! לא, עוד פעם הרג אותי. די, אבל הוא... אחי, כאילו, בגלל הזון הורגת אותי. הוא מת, הוא נוק, אני מת. טוב, שנייה. יאללה חברים, יואו, מה אני אמור לעשות במצב הזה? יש לך איירון מן, אתה יכול לנצח. כן, הבעיה שיש פה מלא אנשים. אוף, הזון הרגה אותי, ובן אדם שהרג אותי ענוק. הזון הרגה אותי, הייתי 30 מייט, פשוט היה צריך לעשות לי one shot. הרג, זון זה זכר, נועם. כאילו זה בלשון זכר. רוצים לדעת מי מנהל האנגלית שלי? זה לא אנגלית, זה עברית תקינה. אוי לא. אחי, זה בעיה. חבר'ה, לא ממליץ לכם לקנות איירון מן, זה מוכר ברגעי אמת. כי לזה אני אמצא פתרון. נועם, אני טס בחמישי, אבל בחמישי אני באה לבית ספר. טוב, חבר'ה, אנחנו פה ממש ככה משחק, לדעתי אני אשים את המדקית הזאת, אתה יודע? אני שם בניות מברזל, איך הגעתי ללייזר? נועם, למה אתה לא מדבר? חבר'ה, אני פשוט מאוד עייף. אבל לא נורא, אתם רואים, אני גם עייף ועושה בשבילכם סרטונים. כן. וגם זה הפעם הראשונה שאני אערוך סרטון. לא פאק, הוא מרים את חבר שלו. הלו, הם ילכו עליהם עכשיו. מה, אני מרגיש שאנחנו פה בסטאר וורס. מכל הפיצוצים האלה. הנה, הם עכשיו ילחצו. תסירי מהחזה עליו, על ההוא. שנייה. הנה, עליו. יריה מהחזה. לא. זה לא בא לי. לא! למה הבנתי? טוב, חבר'ה, זה היה הסרטון היום. מקווה שנהניתם, יאללה ביי.